נתקדם. מה עוד נתנו בחדשות השבוע? לפני כשעה נפתח המחסום וחוקרי המשטרה נכנסו לבית ברחוב בלפור בירושלים כדי לחקור את ראש ממשלת ישראל באזהרה. בנוגע לחשד בדבר קבלת טובות הנאה, צוות החוקרים של יח"א הגיע הערב לרחוב בלפור בירושלים כדי לאמת את ראש הממשלה עם הפרטים שנאספו בתיק. מה? שוטרים נכנסו אל ביבי הביתה, איך הם עברו את השומרים שהוא הציב בכניסה? איך הם נטרלו את האזעקה? איך הם חצו את גדר האש של הסיגרים ממילצ'ן? איך הם שרדו את מלכודת המוות, הכבלים החשופים שביום כיפור החשמלאי פרס מסביב לבריכה? איך הם לא החליקו על אלפי הבקבוקים למחזור ששרה פיזרה ליד הדלת כמו מקולי קלקין בהום אלון? איך הם חצו דרך אלפי הנרות שהניחה בסלון כדי לזמן מהשאול את צבא הסיאנס? איך הם לא נתקלו בריהוט הגן, בארגזי המתנות, בכביסה המסריחה שמחכה לטיסה ללונדון, בדוד שמרון שמנמנם על הפוף? הכי מסקרן, הכי מסקרן. למה הם נכנסו? מה גרם לשוטרים להיכנס לחקור דווקא בבית הזה? מיידי, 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 מי אני מדבר? דוד ביטן, בוא דחוף! מאוחר מדי, שוטרים כבר בבית, מנסים להוציא משם את השליט בכוח, אבל הם חייבים לתת לו שיחת טלפון אחת. ביבי, תתקשר אלינו בפייסטיים, נעצור ביחד את המהפכה כמו שארדואן עשה. מי אני מדבר? ביבי, תתקשר אלינו קולקט בפייסטיים, נעצור ביחד המהפכה. הכל מאוחר מדי, בואו אנחנו נציל את ביבי, שלא יגידו שהתקשורת היא שמאלנית קיצונית, בואו נשתמש בנשק יום הדין. תטנפו את המשטרה שהיא שמאלנית קיצונית. תסיתו את הציבור נגד המשטרה, תחסלו את האמון בה. תוכיחו שהמשטרה היא שמאלנית קיצונית. המספר שלהם הוא 100, בדיוק כמו כל מחנה השמאל. אתה יודע, יש שיטת, הרי זה ברור שהמשטרה זה שמאל, כי יש את השיטת חקירה החדשה שלהם, זה השוטר הטוב, השוטר הרע והשוטר ללא גלוטן. זה לעבריינים שרגישים. אך, תענוג. שמאל קיצוני ידועים כסרבנים, וגם במשטרה יש עכשיו תופעה קשה של סרבנות. לא בא לי, לא מתאים לי, אני חיילת שוטרת בת 19, אתה סגן ניצב בן 51. המשטרה באמת היא שמאלנית קיצונית. אתם יודעים שהם שינו את השם של אגף התנועה לאגף התנועה מחול וג'אז? זהו, אתה מכיר את בלוז לכחולי המדים? כן. מי אוהב בלוז? שמאלנים. אתה שמעת פעם שיר של הצל מתחיל ככה, ברור שכן, זה מראש של ערבי. נכון. השוטרים השמאלנים הולכים לאירועי השירה האלה, פואטרי סלאם. היה להם כזה אחד אתמול בתל אביב, גדי תיזהר, רבין מחפש חבר, סלאם נבוט בראש. ממש כמו הקוסיות של השמאל, גם המכתזיות של המשטרה משפריצות מהתרגשות בהפגנות בכיכר רבין. יש את המפגר, הערבים רוצים לזרוק את היהודים לים, כשהמשטרה מפזרת הפגנה בעזרת מכתזיות, היא בעצם מנסה לזרוק את הים על היהודים. המשטרה כל כך שמאלנים שבעצרת רבין הם משתמשים בגז מדמיע רק כדי שלא יהיה מביך ב-אני הולך לבכות לך, האם הקהל לא מחויב מספיק. כמו שמאלנים גם שוטרים נאלצים להתפרנס עם מלצרות והכנת קפה. הייתם צריכים לראות את השוטרים בזמן החקירה של שרה נתניהו? ביבי, הוא הודה שהוא קיבל מתנות מאנשי עסקים והוא הוסיף, אין בזה פגם. הרי את המתנות עם הפגם אני החזרתי ולקחתי במקומן זיכוי כספי. זה סתם. זה באמת, אין כלום, כי לא היה כלום. אבל אני גם באמת לא מבינה מה הבעיה, הרי נתניהו, הוא נתניהו, הוא מקבל מתנות. מה מצפים, שהוא יגיד לשמאל, לא תודה, זה לא הייתי, תחזירו את בוז'י חזרה לחנות? אני מנסה להבין, אבל אם אני הייתי חוקר ואני בא לביבי, אני מנסה להבין ממנו דבר אחד, אני שואל אותו, איך יכול להיות שקיבלת טובות הנאה ממשפחת אסתי לאודר, ועדיין בשנה אתה מוציא 60,000 שקל על איפור. זה לא מסתדר לי פה. תכל'ס, זה נשמע רציני, נתניהו נחקר בביתו על ידי צוות של 40 חוקרים ושלושה כלבי גישוש. לפחות על פי תצהיר ההוצאות על הכיבוד. לפי החשדות, ביבי קיבל במתנה כמויות אדירות של סיגרים, ועכשיו הוא טוען שמה שהמשטרה עושה לו זאת רדיפה, ועוד אחרי אדם שסובל מקוצר נשימה. סיגרים במאות אלפי... ושמפניה ורודה. ושמפניה ורודה. מלב של ילדה עושים אותה. זה שמפניה מברבי. אני רוצה שמפניה מברבי. אין לנו. מי שלוקח שוחד בסיגרי, לא. מי שמשחד בסיגרים גאון. הוא גאון. אבל כשהוא מקצץ את השליש, כן. זה הולך לשמרון. אוקיי,
תודה רבה לכם, עשינו מה שיכולנו כדי לחלץ את ביבי מהמשטרה השמאלנית הקיצונית, למרות שבאמת תכל'ס זה לא התפקיד שלנו לחלץ, אלא של מכבי אש. אבל הם לא באו כי הם שמאלנים קיצוניים. ואם חלילה יקרה משהו לביבי, אתם סומכים על זה שמגן דוד אדום יעזרו לו? לא. נראה לי. לא? למה מגן דוד שלהם לא יכול להיות כחול, כמו בדגל שלנו, שמאלנים קיצוניים? ביבי במצוקה, הוא מתקשר לאיראן, אבל אפילו הידידה שלו באיראן לא עונה לו לטלפון. ולמה? למה? כי היא לא יכולה לדבר בקול רם, היא מסתתרת מהשוטרים. מפקירה את ביבי שלנו, שמאלנית קיצונית. ביבי לא יכול לסמוך יותר על אף אחד.